שלום לך לכולכם וערב שבת שלום. מעשה המשכן צריך חוכמה מרובה, שלשם כך נבחרו שני ילדים מיוחדים, בצלאל בצלאל ועלייו ששוכן באוהלי השם. והחוכמה הזאת אנחנו צריכים להביא לבית המקדש הקטן שלנו, הרי זה ביתנו. ואיננה רק חוכמת השכל, אלא חוכמת הלב. מהי חוכמת הלב? חוכמת הלב היא אינטליגנציה רגשית. להכניס אינטליגנציה בתוך עולם הרגש, לדעת מה לומר, מתי לומר, איך להחמיא, איך להיות רגיש לזולת, איך לראות את מעשה הזולת, איך להשתנות בתוך עצמנו מהמקום האגואיסטי למקום שבו אנחנו רואים את הזולת ונהפכים להיות בצלם אלוקים, שפירושו של דבר נותנים ולא נוטלים. לשנות את הט ולמד הנוטל לתף ונון לנותן, וכך אנחנו נשכין את השכינה בתוך ביתנו אנו. אמן והבן, שבת שלום.